תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי כל אחר. להתחבר מזווית אחרת. שלום לכם. פחות משבוע לפני הבחירות ה-24, רדיו כל אחר מארח היום את יושב ראש סיעת ישראל ביתנו ויושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, חבר הכנסת עודד פורר. צהריים טובים, אדוני. אהלן, צהריים טובים. מה שלך, הכל בסדר? מעולה. אין תלונות ברמה האישית. ברמה הלאומית יש עוד מה לשפר. כך, אתה בפוליטיקה כבר יחסית הרבה זמן, אתה יושב ראש סיעת ישראל ביתנו משנת 2015, אתה מכהן כחבר כנסת, היית באופוזיציה ובקואליציה. אתה חושב שבעוד 6 ימים הפקק הפוליטי ישתחרר, תהיה לנו כבר ממשלה אחרי כל כך הרבה זמן? תראה, זה לא רק עניין של ניסיון. קודם כל, אני מקווה שכן, אני גם מאמין שכן. ואני חושב שמדינת ישראל נמצאת היום במצב שהיא לא יכולה להרשות לעצמה עוד סבב בחירות. הוא גם לא נדרש. נדרשת הכרעה. כדי שתהיה הכרעה, אנשים צריכים לצאת ולהצביע. זה בעיניי אולי אחד הדברים המרכזיים. בבחירות האחרונות, קרוב ל1,200,000 איש לא הצביעו. זה 30 מנדטים. ועדיין, קבוצה מאוד מאוד גדולה באוכלוסייה, בחרה שלא להצביע. אני חושב שכל מי ששומע אותנו, רואה או חושב, צריך לדעת שהוא צריך להצביע וצריך להוציא את האחרים. אני עוד לא מדבר על מה צריך להצביע. אבל באמת, עצם מימוש הזכות, אתה יודע, שלטון רע נבחר בגלל הרבה אנשים טובים שלא הולכים להצביע. זה הקונספט שגם פוגע בדמוקרטיה, כי כשלא מצביעים, זה פוגע בדמוקרטיה. ישראל ביתנו אומרת שהיא לא תשב לא עם נתניהו, לא עם החרדים, לא עם מרץ. עם מי כן תשבו? אם אני עכשיו מצביע של ישראל ביתנו, למי אתם ממליצים בעצם לראשות הממשלה? קודם כל, אנחנו אמרנו שמבחינתנו כל רשימה שהיא ציונית וליברלית היא פרטנרית. אנחנו חושבים שנתניהו צריך להתחלף, אני לא פוסל את הליכוד כמפלגה. מרץ נגידה ציונית בעיניכם? מרץ בעיניי היא מפלגה ציונית, רק יצטרך יושב ראש מרץ להבהיר את עמדתו, האם הוא בעד חקירה של חיילי צהל בהאג או נגד, ומספר 4 במרץ תצטרך להבהיר את עמדתה, האם היא בעד טיפולי המרה או נגד, כי מבחינתנו לא יכול להיות שבמרץ מספר 4 תומכת בטיפולי המרה לקהילת הלהט"ב, וזה בוודאי לא ליברלי, וגם לא יכול להיות שיושב ראש המפלגה שם תומך בחקירת חיילי צהל על פשעי מלחמה, גם זה בעיניי אנטי ציוני. לכן, ככל שהם יבהירו את עמדתם, אני לא יכול להגיד לא על יאיר גולן ולא על אחרים שהם לא ציונים שם, אתה יודע, יש לי את המחלוקת עמוקה על הרבה מאוד דברים, אבל בוודאי שלא על זה. ולכן כל המפלגות האלה ביחד יכולות להקים גוש גדול, יציב, של ממשלה ציונית, ליברלית, שתעסוק פעם אחת בחיי האזרחים. בוא תרכיב לי ממשלה. ממשלה בלי החרדים, בלי נתניהו. אז אני אומר עוד פעם, יש לנו, קודם כל, הסיפור הוא הקמת בלוק ציוני ליברלי, שזה ברור לגבי המיינסטרים, שזה כולל את ישראל ביתנו. יש עתיד, ימינה וגדעון סער, ביחד בכל הסקרים אנחנו מביאים סדר גודל של למעלה מ-50 מנדטים. אלא 50 האלה, ברגע שאנחנו סגרנו על עצמנו כבלוק ואמרנו מי שיקבל את מרב המנדטים מבין 4 המפלגות האלה שהוא ירכיב את הממשלה, יוכלו להצטרף גם מפלגת העבודה וגם כחול לבן אם יעברו וגם מרץ אם יעברו. אני לא יודע מי עובר את אחוז החסימה. אבל קודם כל ליצור בלוק. חשוב מאוד ליצור בלוק ציוני. תראה, הרי מה קורה כרגע? כרגע אנחנו רואים שקם לו בלוק פונדמנטליסטי, קיצוני, חרדי, אנטי ציוני בעיניי, שכולל את ש"ס, את יהדות התורה, את בן גביר וסמוטריץ', וכמובן הכל בראשות נתניהו שקנוע בגלל ענייניו המשפטיים. אל מול הבלוק הזה צריך להקים את הבלוק האחר, שהוא בלוק ציוני, ליברלי, של חופש, של חייבת אין לחיות, של מדינת ישראל כמו שאנחנו מדמיינים אותה, ואני אגיד לך יותר מזה, כמו שדמיינו אותה, ז'בוטינסקי ובגין ובן גוריון ואחרים, ועל זה אנחנו נלחמים. ברגע שיהיה בלוק כזה של 4 המפלגות האלה, שאנחנו התחלנו לייצר אותו גם בשיחות בינינו, לצערי יש לי קצת חשש אצל חלקים ממנו שבסוף כן ילך לממשלת נתניהו, אבל אתה יודע, זה הבוחר יקבע. אני מעריך שאם לנתניהו ולבנט לא יהיו 61... אתם הולכים להמליץ על יאיר לפיד לראשות הממשלה? אנחנו אמרנו שמבחינתנו, מבין 4 המפלגות האלה, אנחנו נמליץ על מי שיהיה לו את מרב המנדטים. אוקיי, בסדר גמור. אני רוצה לחזור איתך, דיברת על החרדים, אנטי ציונות וכל האלה. בכל זאת, אתם, ישראל ביתנו, ישבתם כל כך הרבה שנים עם החרדים בקואליציה, הייתם ברית, אפשר לקרוא לזה אפילו ברית דמים, אביגדור ליברמן ונתניהו, אפילו עשיתם את האיחוד ב-2013 של הליכוד וישראל ביתנו. כאילו, מה קרה? מה קרה פתאום
ההפרדה הזאת לקמפיין, כאילו, האנטי-חרדי לגמרי של... קודם כל, האג'נדה של ישראל ביתנו לא השתנתה. תמיד נלחמנו על החופש האזרחי ועל היכולת של כל אחד לבחור לחיות את חייו, מנישואים אזרחיים ועד פתיחת עסקים בשבת. עכשיו, כשאני מסתכל מה קרה במדינת ישראל בחמש שנים האחרונות, אני רואה את ש"ס ויהדות התורה הפכו להיות שיקורות מכוח, מתוך ההבנה שנתניהו יעשה כל מה שהן מבקשות, הרבה מעבר אפילו למה שהן דמיינו, ומפרות בזה אחר זה את הסטטוס קוו ואת היכולת שלנו לחיות כאן ביחד. עכשיו, זה מגיע לנקודה שהיא נקודת שבר. עכשיו, בנקודת השבר הזאת, אני לא פוסל לא את החרדים כאוכלוסייה, אלא להפך. אני חושב שמי שהיום דואג לאוכלוסייה החרדית יותר מכולם, זה דווקא ישראל ביתנו. כי הרי על מה אני נלחם? אני נלחם על זה שכל ילד במדינת ישראל, חרדי, חילוני, מסורתי, דתי, נוצרי, ערבי, לא משנה. אז עד היום ישראל ביתנו טעו שהם הלכו עם החרדים? לא, אני אומר, ילמד לימודי ליבה, אנגלית, מתמטיקה, מחשב, מדעים. עכשיו, אתה מנסה לעשות את זה בהתחלה, כשאתה שותף, כשאתה חלק מממשלה, באיזה שלב אתה אומר, חבר'ה, זה ברור שזה לא. עכשיו, כל סיכום שהיה לנו הופר. בעבר, זה לא היה מצב. בעבר היו סיכומים שקוימו. אני אומר לך שהתחושה היא שבגלל מצבו המשפטי של נתניהו, הם מרגישים שיכולים לעשות מה שהם רוצים. והגיע הזמן שרוב הציבור, זה שמשרת, זה שנושא בנטל, זה שעושה מילואים, הוא זה שיקבע את הטון, ולא הפוך. בסדר גמור. אני רוצה, ככה, לקראת סיום, אני רוצה לדבר איתך על יושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה. אתה חוקקת את חוק השלילת אפוטרופסות מנאשמים ומורשעים בניסיון רצח, אונס בבני המשפחה, רגע לפני שהממשלה התפרקה. אני שואל, בתור אחד שקרא את את החוק הזה, אתה לא חושב שאנחנו בשנת, כאילו, העברתם את זה ב-2020, שזה לא כאילו קצת מאוחר מדי, זה לא חוק שהיה אמור כבר לפני שנים להיות בממשלה? חד משמעית, כן. תראה, אני נחשפתי לנושא הזה, כשהלכתי לבקר את שירה איסקוב אחרי שבעלה ניסה לרצוח אותה. הלכתי לבקר אותה בית חולים, היא לא יכולה לדבר, ישבתי עם אמא שלה, פתאום היא מספרת לי שמי שניסה לרצוח אותה מהכלא שולט על חייהם ברישום לבית ספר, בקבלת טיפול רפואי, ביציאה מארץ לגבי הילד. מיד הלכתי והגשתי את הצעת החוק הזאת. עכשיו, עשינו גם השוואה בינלאומית. אין כזה חוק בעולם. אנחנו הראשונים, וישראל פה פרצה דרך במאבק באלימות בתוך המשפחה עם חקיקת החוק הזה. ואני אומר לך, מתקשרים ובודקים חברי פרלמנט מפרלמנטים שונים באירופה ובמקומות נוספים, באים ורוצים ללמוד את החקיקה הזאת, כי גם הם יעבירו אותה. ודווקא פה אנחנו נהיה אור לגויים, כמו שאומרים, וילכו אחרינו, לעשות הדבר הכי בסיסי, שאומר להגן על הקורבן. בדרך כלל, במערכת המשפט מגנים על הנאשם, הוא חף מפשע עד שתוכח אשמתו וכולי. אבל כשברור לחלוטין, כשיש פה מישהו שרצח, שניסה לרצוח, שמוגש כתב אישום, מנתקים את האחריות שלו על הילדים, זה נדרש קודם כל לטובת הילד. ואני שמח שזכיתי להיות זה שמגיש את החוק הזה ומעביר אותו. בעזרת השם, ומפה שנתפלל שבאמת שמאבק האישה רק יעלה ויעלה, וששבוע הבא בעזרת השם נזכה לכנסת פוריה. יושב ראש סיעת ישראל ביתנו ויושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, חבר הכנסת עודד פורר, תודה רבה לך שהתראית אצלנו היום. תודה שהזמנתם אותי. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.